היי. טוב, עם כזו פתיחה, נראה לי אני צריכה לעשות כזה, do you want to see me dance? סתם, אולי זה לא הקהל, do you want to see me code? סתם. אם הייתי שואלת אתכם, מה אתם רואים כאן, סביר להניח שכולכם הייתם אומרים לי מאוד מהר שאתם רואים את האות T. אז זה לא סתם ככה, יש למוח שלנו נטייה, לשים לב מהר יותר למכלול השלם, לאפקט הגלובלי, על פני בעצם חוסר תשומת לב לפרטים הקטנים, הפרטים שמרכיבים את האפקט הגדול. במאמר שכתב דוד נבון ב-1977, הוא טען שבני אדם יש להם נטייה קוגניטיבית לשים לב למכלול השלם, ויותר זמן, לוקח להם יותר זמן, לשים לב לפרטים הקטנים שמרכיבים את המכלול השלם. הוא גם טען באותו מאמר שכשמסתכלים על יער, מאוד קשה לראות את העץ הבודד. אז אני לא בטוחה שלעצים האלה הוא התכוון במאמר שלו, אבל אנחנו כחובבי דאטה נוטים גם כן לשים לב למודל השלם, למכלול השלם, על פני בעצם הפרטים הקטנים או התבניות שמרכיבות את המידע שלנו, אפילו על העץ הבודד או הפיצולים השונים שלו. אז היום אנחנו נדבר על פרויקט שעשינו בצוות שלי, שבו מינפנו את היכולת הזו של לשים תשומת לב על הפרטים הקטנים, לקחת את התבניות הקטנות האלה שבתוך הדאטה שלנו, ולתת להם איזשהו מענה. ומה שגילינו זה ששיפרנו את המודלים שלנו בעשרות אחוזים. ואני רוצה לשתף אתכם גם, כדי שגם אתם תוכלו לקחת את הטכניקה הזו, ולנסות ליישם אותה גם אצלכם, ואני מקווה שגם אצלכם זה ייתן תפוקה כזו טובה. אז היי לכולם, אני טל לרון, כאמור, מגדלת עצי החלטה, שני ילדים. את האהבה שלי לדאטה, אני התחלתי כבר בשירות שלי ב-8200 עם הקוביות של קוגנוס. המשכתי לתואר ראשון בסטטיסטיקה וכלכלה באוניברסיטת תל אביב, תואר שני בכלכלה פיננסית מאוניברסיטת רייכמן. בתחום הדאטה סיינס כבר כמה שנים, בריסקיפייד 4 שנים, אני מנהלת צוות דאטה סיינס היום. ובריסקיפייד אנחנו מפתחים פתרונות למניעת הונאות אשראי. הלקוחות שלנו הם בעצם חנויות מקוונות, סוחרים שיש להם חנויות מקוונות, חנויות אונליין, ואנחנו בעצם מקבלים מהם את המידע בעת רכישה, מעבירים אותם באנליזה שלנו, דרך המודלים שלנו, ומקבלים החלטה האם לדחות את העסקה או לאשר אותה. כמו שאתם יכולים לשים לב, אנחנו מקבלים הרבה מאוד פיצ'רים ודאטה פוינטים. רוב המידע הוא מידע, הדאטה שלנו דאטה טבולרי, רובו קטגוריאלי, ולכן אנחנו משתמשים גם במודלי עצים. ורגע בצורה פשטנית, המודל שלנו מדרג לנו עסקאות, העסקאות הירוקות הן עסקאות טובות, והעסקאות האדומות הן עסקאות מסוכנות, או בעלות איזושהי נטייה להיות פרודולנטיות, ואנחנו בעצם בונים את המודל ומשחקים עם ה-threshold, עם הקו האנכי, על מנת בעצם לעמוד בתנאים עסקיים, חוזיים, מול הלקוחות שלנו, כאשר אנחנו כמובן נרצה למזער את הטעות מסוג שני, ולאשר כמה שפחות עסקאות רעות. אז זה ככה באופן מאוד פשטני על מודל יחיד, ועל אף שעצים הם חמדנים, שהם גרידים, הם לאו דווקא תמיד מוצאים את כל התבניות שיש לנו בתוך האוכלוסייה, והאוכלוסייה גם נוטה להשתנות, ופרודסטרים נוטים להתעדכן. אז מה שחשבנו בריסקיפייד זה בעצם לקחת את כל התבניות האלה, לחלק אותם, ולהתחיל לשחק בתוכם עם ה-threshold'ים, וכך אנחנו בעצם מייצרים פתרונות יותר מדויקים לאותן תבניות קטנות. אבל בריסקיפייד יש לנו המון לקוחות והמון מודלים, ולכן ניסינו לחשוב על איזשהו פתרון סקלבילי ואוטומטי, שיגיד לנו האם אנחנו רוצים לאמן את המודל מחדש על כל האוכלוסייה, או לאמן אותה על תבניות מסוימות, על תתי אוכלוסיות. אז איך בעצם עשינו את הלוקליזציה הזאת? איך למעשה התייחסנו להם תתי אוכלוסיות מסוימות וידענו האם נכון לאמן מודלים יהודיים על אותם תתי אוכלוסיות על פני לאמן אותם על המודל השלם? אז זה הולך ככה, ותרגישו חופשי גם בסוף ההרצאה, מי שרוצה אפשר לדבר על זה יותר בפרטי ועל היישומיות של זה.
ההשראה שלנו לתהליך הזה היא לקוחה מכל מיני אלגוריתמים בעולם העצים, המרכזי בהם הוא רנדום פורסט. ניסינו לעסוק סוג של ריברס אינג'ינירינג לכל התהליך הזה, כדי למצוא את היכולת שלנו לפצל בצורה הטובה ביותר. אז אנחנו מתחילים עם איזשהו parent node, root node, אוקיי? שהוא מייצג לנו תת אוכלוסייה. את תת האוכלוסייה הזו בחרנו באופן שבו קצת בשונה מקלסטרינג, כלומר, אנחנו לא מחפשים פה איזשהו דמיון בין קבוצות, אנחנו דווקא מחפשים את תתי אוכלוסיות שניתנות לחלוקה בצורה הטובה ביותר. כלומר, דווקא רצינו מידע שהוא מאוד הטרוגני ולא הומוגני, על מנת שנוכל לחלק אותם בצורה הטובה ביותר. אז התחלנו עם איזשהו parent node, ודגמנו באופן רנדומלי מספר פיצ'רים מהטופ אימפורטנס של המודל השלם. את הפיצ'רים האלה, אוקיי, פיצלנו. והתחלנו למדוד כל נוד כזה בדרך, כל בעצם נוד בתוך העץ הבודד, התחלנו לחשב את האנטרופיה שלו. מי שלא מכיר אנטרופיה, זה איזשהו מדד לחוסר ודאות בנוגע לפיצולים ולהמשך הפיצולים של העץ. כשבוא נחשוב רגע על הסקאלה שלו, ברגע שאני מאוד הומוגנית, הערך הוא אפס, כלומר אין לי שום סיבה להמשיך ולפצל, וברגע שאני הטרוגנית, כלומר הדאטה הוא חצי-חצי, חצי-חצי מבחינת קלאס, אז אנחנו מקבלים אחד, כלומר שיש פה את הכי הרבה חוסר ודאות, ולכן נרצה להמשיך ולפצל. אז חישבנו למעשה לכל נוד כזה את האנטרופיה, ולאחר מכן שקללנו את כל האנטרופיות, את כל המדדים מכל אחד מהנודס, לתוך information gain, שזה בעצם המדד שמייצג לנו את טיב החלוקה של העץ, אוקיי? את ה-information gain מחשבים לפי האנטרופיה של התת אוכלוסייה למעלה, של ה-parent node, ולאחר מכן מפחיתים בצורה משוקללת לפי כמות הקלאסים, ההפרדות בין הקלאסים, ומחשבים את זה לתוך המשוואה שאתם רואים פה. ואז מה קיבלנו? לכל עץ יש לנו information gain, ועשינו סוג של בוטסטראפינג, ודגמנו אלפי עצים, ונוצרה לנו התפלגות. את ההתפלגות הזו, של כמובן, ההתפלגות הזו היא אך ורק לתת האוכלוסייה שממנה התחלנו, את ההתפלגות הזו השווינו בעצם למודל השלם. מה שאנחנו רואים כאן זה density plot, שבו ממש לקחנו וחישבנו את התפלגות ה-information gain לכל אחד מתתי אוכלוסיות בהשוואה למודל השלם. במקרה הזה ראינו בצורה די מובהקת שתתי האוכלוסיות נמצאים שמאלה, ימינה, כלומר ככל שה-information gain שלהם יותר גדול, ככה האפקט של לבנות להם מודל יהודי, מודל עצי, יעשה עבודה יותר טובה בפיצול שלהם. ולכן, מה שעשינו בריסקיפייד, זה לפני כן היה לנו מודל שלם שמסתכל על כל האוכלוסייה, וכשאימנו בעצם מודל יהודי לכל אחת מתתי האוכלוסיות, קיבלנו ביצועים שהם הרבה הרבה יותר טובים. אז מה שאני אשמח שאתם אולי תוכלו לקחת מההרצאה הזאת, זה אחד שאולי תוכלו למצוא תתי אוכלוסיות שלא ידעתם להבחין בהן קודם. שיפור accuracy, כי מי לא רוצה לשפר את דיוק המודלים שלו, ובסוף accuracy גם שווה כסף. וראינו באמת שמבחינה אופרטיבית ועלויות של לחקור מודלים ולתחזק מודלים, אז הרווח מלפצל את האוכלוסייה היה גבוה יותר מאשר התכלול שלהם, העלות הכספית. ועוד איזשהו key takeaway שאני חושבת שיכול לעזור לכולם, אנחנו הרבה פעמים בתור דאטה סיינטיסטים נוטים לקחת איזושהי בעיה ולחשוב על פתרון ולבד ולעשות אותו, ואנחנו אחר כך מציגים אותו, לא תמיד ברור לכולם, אבל אני חושבת שאחד הדברים שהכי למדנו פה בתהליך הזה, בפרויקט הזה, זה העבודה המשותפת דווקא עם המחלקות השונות בריסקיפייד. לאפיין את הבעיה, לתת איזשהו מענה ואיזשהו ככה חשיבות גם ללקוחות וגם למי שהולך להשתמש במנגנונים האלה. אז אחד הדברים החשובים, אני חושבת שעזרו לנו בדאטה סיינס גם להבין כמה אימפקט יש לנו על המוצר השלם של ריסקיפייד, זה בדיוק
ההבנה הזאת של לעבוד ביחד ולהבין את הביזנס ואליו שאנחנו נותנים בכל אחד מהפתרונות. אז לפני שאני אסיים, אני אשמח ככה להגיד לכולם שגם אתם מוזמנים כמובן לפנות אליי אחר כך לשאלות, וגם להגיד שאולי תיקחו לכם עוד כמה דקות להסתכל על האוכלוסיות שלכם, על הדאטה שלכם, ואולי תוכלו לשים לב לפרטים שלא שמתם לב אליהם קודם. תודה רבה.